הגענו למקום שלך. עוף ופירות יבשים, בוא תספר לי רגע מאיפה זה הגיע, וגם אני אתחיל להפעיל אותך תוך כדי. האמת שזה משהו שאימא שלי עשתה המון פעמים, וזה הגיע מן הסתם מהבית, זה משהו שאני מאוד אוהב. מעבר לזה, זה ארוחה לפני... אופה, אז אני מתחרה פה עם האמא, אם הייתי יודע, לא הייתי מנסה בכלל. לא, אבל אני סומך עליך, תדע שזה גם הארוחה שלי לפני האימון היום, אז אני רוצה שזה גם יצא ז'אנגלר. חבל הזמן, אמרת אימון, אמרת הכל. שים לב, יש פה פפריקה, סויה, מעט שמן, תערבב אותם בקערה, ואת כל העופות תעשה בפנים. טוב. אוקיי, אני בינתיים... אני זה שמתלכלך בסוף, אבל זה... כי יש לנו אבל את הפתרונות המעולים האלה של הלכלוך, הנה, אני אשלוף לך, שיהיה לך פה מוכן. אתה לא מתלכלך, ברגע שאתה מתלכלך, פותח את המגבונים האלה, מנגב, כמו חדש. העוף בפנים, טוב. רגע, שמן, טיפה שמן זית. שמן זית. שים לב למידה רק. שים לב לטאץ' של הרמה. צטו. עוד? מספיק. אני במחבת הזאת קולה צנוברים ושקדים. ללא. מה שיפה במחבת הזאת שלא חייב להוסיף לשמן. עופות פנימה. עוף פנימה. תתחיל לעשות. הכל. הכל. גם שף, גם כותב ספרים. יהיו גאים בי בבית. גם שחקן כדורגל. שף דה וילאז' אני מבקש. וזמר. עשית חיבור טוב. האמת שזאת הייתה חוויה מדהימה, אותה תקופה שהוצאנו את השיר הזה, את שמיים כחולים, והפך להיות באמת מקום ראשון בגלגלץ וכאלה, הפך להיות להיט, והמון, הרבה זוגות גם התחתנו עם השיר הזה. מאיפה בא הרעיון? סבי אחי חזר מטיול ארוך באוסטרליה וכאלה, וחזר עם שירים מאוד יפים. ישבנו שלושתנו בסלון, ומוזיקה זה משהו שאנחנו מאוד אוהבים בבית, מאז שהיינו ילדים. תמיד אתה יודע שהייתי חוזר מהאימונים, בחדר המדרגות יש את הסאונד הכי טוב לשיר. כשהייתי רץ ביפו, כן, אז הייתי אוהב לשיר עד שהשכנים באמת היו יוצאים ואומרים שהגיע הזמן לישון. ואנחנו ישבנו בסלון, אני ומלי, והחלטנו שאנחנו הולכים על הפרויקט הזה, כמו כל דבר שאנחנו מחליטים, כמו הספר, וזהו, והלכנו על זה. ואת המילים מי כתב? את המילים של השיר הזה אני ומלי, ויצא מזה משהו מאוד אותנטי, כי... לא היינו מקצועיים, במיוחד בתקופה הזאת, לפני 7 שנים, וזה אפשר להרגיש את זה בשיר גם. אתה נוגע וזה מצליח לך. ספר. כן, אבל לא הכל מצליח, אתה יודע. אני בעד לנסות. היו דברים שניסיתי ולא הצליחו, וזה משהו שחשוב להבין אותו, ולהשלים עם זה גם, שלא כל דבר שאתה עושה מצליח. כמו מנות באוכל גם. כי אני חושב שאדם שרוצה להצליח, אם זה במטבח, כשף, אם זה כשחקן כדורגל, או כל מקצוע אחר צריך... להתמקצע בתחום, ואני לא יכול להגדיר את עצמי כזמר, כי אני לא שם, אתה יודע, פול טיים ג'וב. ולא נמצא באולפנים. אתה מתכוון לעשות עוד משהו? זה בטוח. המוזיקה תמיד לידי, ואני אדם שקם בבוקר שם מוזיקה לפני שאני הולך לשתות קפה. אז בוא נגיד שזמר חייבוי בתוכך, וזה עוד יגיע. זה יצר אומנותי שיכול לגעת בכמה תחומים. זה ככה, אם אני מנסה להגדיר את זה, למרות שאני לא אוהב הגדרות בתחומים האלו. זה תחתוך לקוביות קטנות. אבל אתה לא בדיוק שחקן כדורגל טיפוסי. אתה יותר נינוח. תגידי, אפרופו לא טיפוסי גם, הסכינים האלה לא טיפוסיים, זה חותך משהו זה. הסכינים האלה זה, תקשיב, אחד הדברים היפים בסכינים האלה, קודם כל, זה המבנה הזה של סכין שלא נותן לחומר גלם מדבק לסכין. משאיר פה קטע של אוויר. והן מאוד קלות ומאוד נוחות לעבודה. חותכות טוב. אם תהיה לטוב, אז יהיה לך מתנה ממני. או, צריך כאלה סכינים בבית. מלי, אני דואג לנו לכמה מתנות למטבח. תגידי, איזה קוביות, איזה גודל? קטנות. קטנות זה בערך משהו כזה, תנסה להעתיק. לא. בסדר, אולי תיקח את הסכין הזאת, תהיה לך יותר נוח. יותר זריזה, יותר נוחה. אני אוסיף טיפה שמן פה לבצל, שזה שמן צמחי שמורכב מ4 סוגי שמנים. היום אנחנו בקטע של בריאות, כל העולם הזה עכשיו. נתחיל לדגן את הבצל. העופות פה אנחנו מתגנים אותן עם בצל, אני מוסיף את הסלרי. אתה גם יכול להוסיף את התפוחים. ככה ככה. מעולה. עוד. כל מה שהשקעת וחטפת, בטח. אני רציתי את החלקים הפחות זה ש... אני באוכל, תדע? לא, זה חובה. חשוב לי מאוד, לא מזה אסתטיקה, אני לא יודע איך לקרוא לזה. יש לי גם בעיה עם מאכלים שיש להם שמות בעייתיים.
כמו גרונות, נגיד. אתה לא יכול לאכול את זה. אתה גם לא אוהב חלקי פנים. אה? אתה לא אוהב חלקי פנים, אתה לא אוהב מוח ואתה לא אוהב... לא יכול לאכול דברים שקוראים לזה מוח או לשון או עמוד שדרה, נכון? אני אוהב דברים כאלה גם? עמוד שדרה, כן. אוכלים הכל היום, אלוהים. אז אני לא יכול, אני לא מתנסה באוכל. בוא תעזור לי. תביא את המשמישים. זה אני אוהב. זהו, תפזר חופשי ככה. אני אוסיף פה את הסיזיפים. אורי. יאללה, הצגה, הצגה. זה מספיק לנו. מקווה שמצלמים את זה. מה זאת אומרת? הכל מתועד. הכל מתועד. אנחנו שולחים את זה למעלה, חכה. גם סטילס וגם... גם וגם. זהו, מספיק או... מספיק. שים, יאללה, שים. שים מה שבא לך. עוד כמה אני אוכל. לאימון, אתה צריך אנרגיה. זהו. אתה מסדר לי להגיע לאימון? שמה שלך היום? אנחנו מתאמנים כל הזמן. אתה יכול לבחור יום ולבוא. אני מוסיף ג'ינג'ר. עד עכשיו היה לנו פה בצל, סלרי, את העופות בתוך המרינדה של הפפריקה והסויה והשמן זית, פירות יבשים, ג'ינג'ר, סירופ תפוחים, פלפל גרוס, ואת הכל נכסה בנוזל ירקות, לבריאות, סימן שזה נכון. פלפל עושה אפסי. נכון. נוזל ירקות. מה קורה עם העוף שלה? טעים. בוא תריח. אלכוהול עושה תיאבון, נכון? ברור, תתח תיאבון. ולא. אנחנו כמעט לקראת הסוף. מה שנשארנו לעשות זה להוסיף כמה עלים של סלרי קצוצים. אתה יכול לשפוך את הפטרוזיליה לתוך העוף, בוא. בוא נתחלף בתפקידים, תהיה קרוב לאסיר שאתה אוהב. הכל? הכל, תפזר מלמעלה, כן. עלים של סלרי. ואת הפיצוחים שלנו. אני מאוד נהנה, אני חייב להגיד. אני חייב לתת לך קודם כל כף לטעום, כדי שתגיד לי מה אנחנו בכיוון. תן לי פה טעימה, אני אקח את הכף אליך. נראה לך, אני בא אליך. מדהים. כיוון? כן. כן, שמע, לחץ אותי בהתחלה, תחרות עם האמא. זה יופי, מצנוברים ומשקדים. תחרות עושה לנו טוב. לא, אני לא מתחרה באימהות, תקשיב. לא מתחרה באימהות. תראה, בסך הכל מה היה לנו פה? בצל וסלרי קצוצים, עוף שהיה במרינדה של פפריקה מתוקה עם סויה ושמן זית, פירות יבשים, תרכיז תפוחים, ג'ינג'ר. וואו, וואו, וואו. ולבסוף, פטרוזיליה עם מצנוברים והשקדים. שלוף את המזלג. תן טעימה. הוא פשוט מעולה.